מה אתם רואים? גורטה, חור שבחיים לא הייתם נעצרים להסתכל עליו. בשבילכם זה מזבלה. תראה איזה מרחבים, תראה. בשבילנו זה בית. בלי הורים, בלי חוקים. שוטים, בחיים! משפחה. וואלה, אין פה ארוחה עם החבר'ה. גן עדן. אמרנו בלי טילים, אה? היי! וואלה, בדליתים אחי. כל שבוע זה סוף שבוע. חבר'ה, יש חוב ענק על נזקים בפנימייה. לא, כמה אחוז? 17,321 שקל. תראה. וואלה אחי, חייב לראות איך אנחנו משיגים את הכסף. אתם לא מבינים שעוד מעט ההשגה? יענו, עוקצים אותנו. אז מה תעשה? תלך לעבוד בחדר אוכל? אתם לא מבינים שאם אנחנו משלמים את החוב אין הצגה? מה זה היה לך? זה סיגריה? מה פתאום, זה שלם, שורף טונה. מבשנת. אף אחד לא יבטל לנו את ההצגה, אנחנו דליתים. אתם לא מבינים? אין לנו ברירה. וואלה, בית כמו זה, בחיים לא יהיה לנו.